אנחנו הולכים לחזור בזמן, למאה ה-11, לסיפור מדהים על מסורת של אלפי שנים שכמעט, אבל כמעט, קרסה לגמרי. ומי כמעט הרס אותה? לא אויבים מבחוץ, אלא אנשים מבפנים. אז בואו נתחיל ישר מהאמצע. דמיינו את זה. אנחנו באנדלוסיה, ספרד, משהו כמו לפני 1000 שנה. נכנסים לבית כנסת ומצפים לשמוע את המנגינה המוכרת של לימוד תלמוד, נכון? אבל במקום זה, שומעים צרחות, ממש צרחות. שיעור שלם שהפך לבלגן אחד גדול, כשהרב והתלמידים פשוט ממציאים את הטקסט, הוגים כל מילה לא נכון. זה כאוס. אז איך דבר כזה קורה? איך מסורת כל כך עתיקה ומדויקת פשוט מתפרקת ככה? זאת בדיוק השאלה שננסה לענות עליה. וכדי להבין מה השתבש, אנחנו חיילים קודם להבין איך זה היה אמור לעבוד. מה היה הסדר, לפני שנכנס כל הבלגן. טוב, אז בואו ניכנס לעובי הקורה, המילה קבלה. מה קופץ לראש? בטח משהו מיסטי, צפנים, סודות היקום, נכון? אז זהו שבסיפור שלנו, למילה קבלה יש משמעות אחרת לגמרי. תשכחו לרגע מכל מה שחשבתם. במקור, קבלה הייתה הדבר הכי רציני, הכי מבוסס שיש. היא הייתה הסטנדרט, אבן היסוד של כל המסורת. אז מה זה אומר קבלה בהקשר הזה? תחשבו על זה כמו משחק של טלפון שבור, אבל כזה שעובד מושלם. הידע התלמודי המקורי, זה שהתפתח בישיבות הגדולות בבבל, היה צריך לעבור מדור לדור בלי ששום דבר יתעוות בדרך. הקבלה הייתה השיטה הזאת. שרשרת מסירה בלתי נגמרת מרב לתלמיד, מוודאת שמה שנלמד הוא הדבר האמיתי, לא איזה רעיון שמישהו המציא על הדרך. וזה עמד על כמה עקרונות ממש חזקים. קודם כל, קו ישיר למקורות, לא ממציאים. שנית, הכל קרה תחת המטריה של הישיבות הגדולות, המוסדות הרשמיים. שלישית, הלימוד היה סופר במושמע. והכי חשוב, התוצאה הייתה חוק ברור, אחיד, אובייקטיבי. כולם ידעו מה נכון ומה לא. הייתה פה מערכת, היה סדר. ועכשיו תראו את ההתנגשות הזאת. בצד אחד יש לנו את המסורת האותנטית, סמכות של ישיבות, שרשרת מסירה, חוק ברור, מסודר. בצד השני, משהו חדש ופרוע. במקום סמכות הישיבה, יהירות של בן אדם אחד. במקום שרשרת מסירה, ניחושים אישיים. ובמקום חוק אובייקטיבי, פסיקות שמישהו פשוט המציא. פה בדיוק, בנקודה הזאת, מתחיל כל הסיפור להסתבך. ולתוך השבר הזה, לתוך הסדק שנוצר בין שתי הגישות האלה, נכנסו פתאום שחקנים חדשים על המגרש. הממסד של אותה תקופה נתן להם שם קצת מעליב אבל קולע, השואלים הקטנים. ומי אלה היו השואלים הקטנים האלה? אז זהו, שהם לא היו רבנים רשמיים. אלה היו כל מיני אנשים, סוחרים, נוסעים, תלמידים שלמדו קצת פה וקצת שם, אבל לא בצורה מסודרת בישיבות. והקטע הוא שהם צברו טיפה ידע שטחי, והביטחון העצמי שלהם המריא על השמיים. הם הרגישו שהם יודעים מספיק כדי לצאת נגד כל המערכת, נגד המומחים האמיתיים. וכדי שנבין כמה רציני זה היה, תקשיבו לציטוט הזה של רב שריר הגאון, שהיה אחד הגדולים של אותה תקופה. הוא כותב, יש בינינו תלמידים שואלים קטנים, שאין בהם ממש, המערערים עלינו ומטילים ספק בסמכותם של הגאונים, עמודי העולם. שימו לב למילים, עמודי העולם, הוא לא ראה בהם סתם מטרד, הוא ראה בהם איום קיומי על היסודות של כל העולם היהודי. אז איך הם עשו את זה? השיטה שלהם הייתה די פשוטה, אבל גאונית ברשותה. שלב ראשון, לומדים קצת, מחוץ למסגרת. שלב שני, על בסיס הידע החלקי הזה, פשוט ממציאים פסיקות הלכה מהראש, בלי שום קשר למסורת. ושלב שלישי, והכי חשוב, משתמשים בפסיקות המומצאות האלה כדי לתקוף את הרבנים האמיתיים המוסמכים. בעצם הם בנו נשק מזויף כדי לתקוף את המבצר האמיתי. אוקיי, אז עכשיו עם כל הרקע הזה, בואו נחזור לסצנה שהתחלנו איתה, לצעקות בבית הכנסת בקורדובה. האירוע הזה קיבל שם, יום הערבה, והוא הפך לסמל של כל המאבק הזה בין האותנטי למזויף. עכשיו אפשר להבין מה באמת קרה שם. הסיפור התרחש בערך בין 1020 ל-1027. בוקר אחד, רבי שמואל הנגיד, שהיה אחד האנשים הכי חשובים בתקופה, מדינאי, משורר, גאון בתורה, שומע רעש נוראי מבית כנסת סמוך. בצהריים הוא מחליט להיכנס לראות מה קורה, והוא פשוט עמום. הוא רואה שיעור תלמוד שהוא כולו בלגן אחד גדול, צעקות, מילים מעוותות. המראה הזה כל כך זיזע אותו שהוא הפך לסמל, למשל שיסביר את כל התופעה. המקור מתאר את זה בצורה חיה. הם רואים את המורה לבוש בכל בגדי הרבנות, כל האביזרים, נראה הדבר האמיתי. הוא והתלמידים מנענעים את הראש, כמו שלומדים גמרא, אבל הכל הצגה. כלפי חוץ זה נראה כמו לימוד תורה, אבל כלפי פנים זה ריק, זה רעש, לא תוכן.
וכאן שמואל הנגיד משתמש במשל גאוני כדי להסביר מה הוא ראה. הוא אומר שהמורה הזה והתלמידים שלו שצורכים טקסט שהוא בכלל דמיוני, הם כמו ערווה מזויפת. הם כמו עץ יבש במדבר, בודדים ובלי פירות. עקרים. ומה זאת אומרת ערבה מזויפת? זה דימוי מדהים, תחשבו על זה. ערבה אמיתית, כשרה, גדלה ליד נחל. היא ניזונה ממים טהורים, שזה המשל לקבלה, למסורת האמיתית. לכן היא חלקה, והדיבור של חכם אמיתי הוא ברור, הוא חלק. ועכשיו תחשבו על הערבה המזויפת. היא גדלה פרה על הערים, בלי מים, כמו עץ יבש. היא מייצגת את החובבנים היעירים האלה. אז איך הפה שלהם? מחוספס. הם מדברים ג'יבריש, בלבול, רעש. זה פשוט הסבר מושלם להבדל בין השניים. אוקיי, אז סיפור מעניין, אבל למה זה כל כך חשוב? מה הנזק בסופו של דבר? אז זהו שזה לא היה סתם איזה ויכוח בין מלומדים. לקאוס הזה היו תוצאות הרסניות, תוצאות ממשיות מאוד. אפשר לחשוב? נו, אז מה? אז הם לא ידעו דקדוק, ביג דיל. אבל כאן בדיוק הנקודה. הזלזול הזה בחוקי השפה, בחוקים הכי בסיסיים של איך מדברים, היה רק קצה הקרחון. הוא הסתיר בעיה הרבה יותר עמוקה. היה שם עוד ענק אחד בתקופה, בלשן בשם רבי יונה אבן ג'אנח, והוא קלט בדיוק מה קורה. הוא כתב עליהם שהם מתנהגים כאילו לשפה אין חוקים ואין לה עוגנים קבועים. הם יעירים, הוא הבין שהזלזול בחוקי השפה הוא בעצם זלזול בחוק, נקודה. כי אם אין חוקים למילים, אם אפשר לעבוד אותן איך שרוצים, אז אפשר לעבוד גם את המשמעות שלהם. ואם אין חוקים למשמעות, אז אין חוקים בכלל. וזאת השורה התחתונה. הבוז הזה לכללים, גם של השפה וגם של המסורת, פשוט הרס את כל היסוד של החוק האובייקטיבי. ברגע שהם שברו את הכלים האלה, כל אחד יכול היה לקחת את הטקסט ולעשות איתו מה שבא לו. החוק הפך מסטנדרט ברור למשהו אישי, סובייקטיבי. פלסטלינה. וזה משאיר אותנו עם שאלה גדולה, כזאת שנכונה לא רק למאה ה-11, אלא גם לכאן ועכשיו. כשמסורת שלמה, עם כללים וסדר, הולכת לאיבוד, מה בעצם בא במקומה? מה ממלא את הוואקום הזה? זו שאלה שכל דור כנראה צריך לשאול את עצמו מחדש.